אנחנו מוכנים להתחיל, נהגים מאחורי הקווים, אנחנו מתחילים בעוד 3, 2, 1, גו! חיל האוויר נעצרים כבר קרוב לצד השני של המגרש. רוטור ראשון לכל צד מתחיל להסתובב. גלילאו מעלים רוטור. פרימו וגרינבליץ בפידר מנסים לאסוף. ארטמיס, גם הם מגיעים לפידר, רוצים לאסוף גירים. גלילאו מעלים גם הם עוד גיר, גם אליסיו מעלים גיר. רוטור שני באדום מסתובב. פרימו, שמים את הגיר בצוין על המעלית, הוא עולה למעלה. אנחנו נראה עכשיו את הרוטור השני בכחול מתחיל להסתובב. גם בצד האדום קרובים כבר לגיר השלישי. ארטמיס נמצאים עם עוד גיר בדרך חזרה מהפידר לספינת האוויר הכחולה. פרימו, גם הם נמצאים עם גיר בתוך הרובוט בדרך חזרה לספינת האוויר הכחולה. גלילאו, האם הגיר שלהם יעלה למעלה? זה נראה טוב. הגיר שלהם נמצא על ספינת האוויר האדומה והרוטור השלישי מסתובב. סשן איזה יופי, גרין בליץ, איזה יופי, כמה קליעות לסל העליון. ארטמיס נתפסים, מתחילים לטפס. אליסיום למעלה, ארטמיס למעלה, פרימו למעלה. האם גלילאו יספיקו? זה קרב צמוד, זה יכול להתגלם בשניות האחרונות. סוף המשחק מראה לנו הפרש של 10 נקודות לטובת הברית הכחולה. אנחנו מחכים לתוצאה סופית. יש לנו תוצאה. האם זה נשאר כחול או זה עובר לברית האדומה? הניצחון הולך לברית הכחולה! 195-185, הברית הכחולה מנצחת את משחק 45.